אנחנו לומדים דרך מצוותיך. האמנת האלוקות, אחד המאמרים החשובים והיסודיים. אנחנו נמצאים בדף ממוו עמוד א', התחלנו פה את הפסקה שנקראת והנה הדת, ואני אסכם בקיצור נמרץ, לא רק את השיעור שעבר, אלא גם את זה שלפניו. הרעיון הוא כזה, המצווה הזאת נקראת האמנת האלוקות, אבל באמת בפרקים הראשונים הוא עוסק קצת, הולך על קו התפר ומחדד את ההבדלים בין ידיעה לבין אמונה. ראינו שהרמב״ם וגם בצורה מסוימת, גם בספר החינוך, כוללים את המצוות האלה וקוראים לזה לידע ולהאמין. ולפי איך שהסברנו, ככה יוצא גם פה מהמאמר, לידע ולהאמין כי יש קשר בין האמונה והידיעה. זה לא אותו דבר. ידיעה זה עניין אחד, ואמונה זה דבר אחר לגמרי. וזה נחוץ לנו גם לצורך הבנת עניין האמונה. הבנת עניין האמונה, כמו שראינו כבר בהתחלת הפרק הראשון, שהוא הביא שהרמב״ם פוסק שיש מצווה להאמין, וראינו שבעל הלכות גדולות ויש עוד שהולכים בעקבותיו, ואפילו עוקפים אותו בהתנגדות לרמב״ם, והם טוענים איך אפשר למנות את האמונה כמצווה. כי אם אתה עוד לא מאמין, אז מי מצווה אותך את המצווה הזאת? יש בזה סברה מאוד הגיונית. אבל אנחנו הבנו, על פי איך שהאיר את עינינו הברבנל, דון יצחק הברבנל, שהביא הרב יצמח צדק את דבריו, שהוא היה חזק מאוד עם הרמב״ם, והעמיד את דברי הרמב״ם נגד כל הקמים עליו. והוא הסביר דבר מאוד מעניין. בואו נסתכל, למרות שהוא לא אומר את זה במילים, אבל זה יוצא מתוך העניין. אלה שחלקו על הרמב״ם ואומרים שאי אפשר למנות את האמונה כמצווה, הם יוצאים מנקודת הנחה שכשהרמב״ם אומר שיש מצווה להאמין, הוא מתכוון להאמין שיש אלוקים. ולו יצויר שזה מה שהתכוון הרמב״ם, אז באמת הם צודקים בכל הטענות שלהם, כי מי שעוד לא יודע שיש אלוקים, אז מי אומר לו תאמין? אבל כיוון שהרמב״ם וכך החינוך מונים את המצווה הזאת מהפסוק אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים בעשרת הדיברות, הדיבר הראשון, והדיבר הראשון לא נאמר לעדת כופרים, לאנשים חסרי דת או כופרים בדת, זה נאמר לאלה שיצאו ממצרים וראו את כל הניסים והנפלאות. זה מדובר על אלה שעברו את הים בקריאת ים סוף וראתה שפחה על הים אשר לא ראו נביאים. זה מדובר על אלה שלפני המעמד של מתן תורה הם אומרים כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. זה אנשים שמודעים למציאות של הקדוש ברוך הוא מצוין. אז לכן אי אפשר להגיד שכשאומרים שיש מצווה להאמין מתכוונים להאמין שיש אלוקים. לא צריך להאמין שיש אלוקים. כי אפשר לדעת שיש אלוקים. היום אנחנו עוד קצת נתלבט עם הסוגיה הזאת, אם אפשר לדעת שיש אלוקים, אז למה יש מצווה לדעת שיש אלוקים? זה גם כן שאלה מעניינת, תכף נדפל בה. אבל אנחנו בינתיים בחזרה, רק אני אברך, סליחה. ברוך התואר עדי נוי, אלינו מלך הילום, שרק אני אמדורך. אומר הברבנל, אותו האלוקה ברוך הוא שכבר ידענו שהוא נמצא, המצווה להאמין שהמציאות שלו היא בעין ארוך יותר נעלית מכל דבר אחר. הרב, אני הולך שבת שלום. בהצלחה שיהיה לך כל טוב, השם מברך אותך. היה לי נס גדול עכשיו. יצליח דרכך, אבל אנחנו באמצע שלך. היה לי נס גדול. עזר מישהו? נתן לך 100 שקל. 300 שקל. שבח שמו. זה בזכות טעות שנתן לי 5 שקל. אז אם זה בזכות טעות, אין לו מעשרות עכשיו. רבא, כל היום כסף. חיים. אז אומר הברבנל, האלוקה ברוך הוא, מה מצווה, מה נרצה במצוות האמונה? שהאלוקה ברוך הוא, שכבר ידענו שהוא נמצא, מציאותו הוא היותר שלם, היותר עליון אשר בכל המציאות.
וראינו שהרב עצמך צדק לוקח את המהלך הזה שלו, אבל הוא לא עוצר איפה שהוא נעצר, כי הוא ממשיך הלאה ואומר שגם את מה שאומר האברבנאל אפשר להשיג בשכל. ולכן מוכרחים להסביר, הוא אומר על פי הקבלה, שידיעת אלוקות זה בממלא כל עלמין, והאמונה בסובב כל עלמין. ועכשיו הכל מסתדר, כי סובב זה מה שלמעלה מטעם ודעת. אז זה בגדול מה שלמדנו בשיעור הראשון, וגם קצת בשיעור השני. בשיעור השני הוא התחיל, התחלנו את פרק ב' וראינו בתחילת הפרק שהוא שואל מזה שכתוב בזוהר של לית מחשבה תפיסה בי כלל. הוא אומר, איך חילקנו בין ידיעה ואמונה, ואמרנו שהאמונה מתחילה איפה שהשכל נגמר. איזה שכל בכלל יש באלוקות? הרי לית מחשבה תפיסה בי כלל. מה הוא הסביר? הוא הסביר שבאמת יש עניינים, מה שהזוהר אמר, לית מחשבה תפיסה בי, זה הולך על עצמות. על עצמות אין לית מחשבה תפיסה בי כלל, ברור. אבל בממלא כל עלמין יש תפיסה והשגה. יש בה, מהרבי הרש"ב, סיפרתי לכם בשיעור שעבר, דבר מפתיע מאוד. הוא אומר בקונטרס התפילה, שאת ההתבוננות בענייני ממלא כל עלמין אפשר להסביר אותה או לתפוס אותה גם בשכל של הנפש הבאמיס. זה הטענה באמת של הנביא, קראנו בהפטרה לפני שבת, בשבת חזון, נכון, עמי לא ידע, ישראל לא התבונן, דברים חמורים. ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו, אז איך עמי לא ידע וישראל לא התבונן? מה זאת אומרת שיש ציפייה, יש... יוצאים מנקודת הנחה שיהודי יכול שיהיה לו השגה וידיעה באלוקות, וכך צריך להיות. צריך לדעת שהידיעה וההשגה באלוקות זה עד גבול מסוים, וממה לכל עולמין. אבל יש גם סויבב, ויש למעלה מזה, גבוה מעל גבוה וכו' וכו'. זה פחות או יותר היה מה שלמדנו בשיעור שעבר. בשיעור שעבר התחלנו עוד עניין שהוא אומר, הוא דיבר קצת על הדעת. דיברנו שיש את הפעולה של הדעת כלפי מטה בהולדת המידות. האדם ידע את חווה אשתו, הדעת, הזוהר קורא לדעת מפתח של כל השש מידות. והבנו שיש גם עניין כזה בדעת שהוא הולך, איך נקרא לזה, כלפי מעלה. זה מה שנקרא דעת עליון. דעת עליון זה מה שמחבר את החוכמה ובינה לכתר. זה ההמשכה של הכתר בסדר השתל שלו, שזה דבר נעלה ביותר. סיימנו בשיעור שעבר, הוא אמר דבר מאוד חשוב, מאוד קריטי, מאוד נוגע להבנה, שיש מושג כזה שיש, הגמרא אומרת, גנבה פומחתרת רחמן הקריה. גנבה פומחתרת רחמן הקריה זה אומר שהגנב לפני שהוא נכנס לגנוב הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא שיעזור לו. מתפלל לקדוש ברוך הוא שיעזור לו. ונשאלת השאלה, אם אתה, בסדר, הוא יביא לי, אל תדאג, הכל יהיה בסדר, יביאו לך זה מהשמיים, זה בהשגחה פרטית, מכוון אליך. יוסי, אם אתה מביא לי, אז תביא לי בלי קוסקוס, אתה יודע, אתה בעד שלי. רק אתה מסביב. זה לא משמין, לא, חבר'ה. חג שלום, מדבר על שומן פה, מדובר. דבר פה על עניינים. יאמן יש מרבה משמינים. כן, או מבורא מיני מזונות. כן. אז אמרנו שהדעת, אם אין דעת, אם אין דעת, יש לו אמונה, אבל אין לו דעת. במילא אין זה השפעה על המידות שלו. כדי שתהיה השפעה על המידות, צריך דעת.
וזה נקודה מאוד מאוד חשובה שצריך להבין אותה. הדעת הוא המפתח הדקליל שיט, המפתח של כל השש מידות, זה הדעת. הדעת פותח את ההתגלות של המידות ואת ההמשכה של המידות. אתה רגיל לאנשים, תדע את אלוקים, לא תמיד על אלוקים, תדע באלוקים. יותר מזה, אם אתה לא מפחד להסתבך שמישהו ייתן לך איזה בומבה, תשאל אותו, סליחה, אתה יהודי מאמין? בטח. במה אתה מאמין? אני מאמין שיש אלוקים. לא צריך להאמין שיש אלוקים. תיזהר. אבל באמת, לא צריך להאמין שיש אלוקים. כי אפשר לדעת שיש אלוקים. האמונה לא הולכת על זה שיש אלוקים. האמונה הולכת על, על משהו אחר שהוא נעלה בעין ארוך. ולכן גויים צריכים לדעת שיש אלוקים, אסור להם לעבוד עבודה זרה, אבל אין להם מצווה של אמונה. אין להם מצווה של אמונה. לדעת כן, לדעת שהשם אחד, בוודאי. הידיעה הולכת על האחדות, דיברנו בשבוע שעבר. הידיעה הולכת על אחדות השם. אחדות השם זה מה שנתפס אצלנו על ידי השכל ועל ידי הידיעה, וזה גם גויים חייבים. הרב עצמך צדק מסביר בדרך מצוותיך, במצוות מחיית עמלק, הוא מסביר למה כתוב אין אמונה בגויים, כי באמת הגויים לא מצווים על אמונה, כי מצווה מלשון צוותא וחיבור, מצווה מחברת אותך לשורש של המצווה. הגוי לא חייב במצוות האמונה, כי זה לא יחבר אותו לשום מקום, כי אין לו שורש בסובב כל עלמין. ישר כוח עצום. לגוי אין שורש בסובב כל עלמין. הגוי מתחיל מממה לכל עלמין באיזשהו אזור. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. שמע ישראל, אחד, זה ישראל הולך. זה רק אדם, זה הולך לגוי גם. לגויים יש מצווה נכלל בשש מצוות התמידיות בתוך איסור עבודה זרה, נכלל העניין הזה של אחדות השם. יש בזה מחלוקת הפוסקים באמת, שבחסידס נוקטים כמו הפוסקים האשכנזים שאומרים שלגויים מותר שיתוף, לפי חלק מהפוסקים הספרדים פוסקים שאסור להם שיתוף, ולפי מה שכתוב בחסידס גם חסידי אומות העולם מותר להם שיתוף. חסידי אומות העולם, מותר להם שיתוף. אבל אחדות השם הם חייבים לדעת שהשם הוא אחד ושאין שניים. וכשאומרים שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, אז מומלץ ללמוד על פי חסידות את הביאור שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. יש שם מהלך שהוא לגמרי, איך אומרים, לא נשמע בתוך הפשט. למה יש שם פעמיים שם השם? יש השם אחד. למה יש שם פעמיים שם השם? כמו שאומרים יהיו וחיו אחד, יהיו וגרמו אחד. למה אומרים פעמיים יהיו? אם יהיו וגרמו אחד, אם יהיו וחיו אחד, למה להגיד פעמיים יהיו? אומר אדמור הזקן באיגרת הקודש סימן חף, זה באמת לא אותו אופן. לא הרי הייחוד עם חיו היא שהייחוד של רק של גרמו היא. ואותו דבר כשאומרים שמע ישראל, הווי אלוקינו, זה הולך על מה שנקרא בחינת יחיד. הווי האחד זה בחינת אחד. יחיד זה משהו לפני ההשתלשלות, לפני ההתהוות. שמע ישראל, השם אלוקינו, כן? שם כן, זה הולך על הנשמה. זה, יש הרבה פירושים, יש הרבה פירושים. שם אחד, זה הולך על השם הרקים והארץ. אני רוצה לחדש לך, אתה בטוח יודע, מה שמך אגב, סליחה שאני, איך? חיים, נעים מאוד. חיים מה? בנתן. קשור לבנתן בצפת, סתם? אח, לא, העולם קטן. עמיחי. אז יש הרבה מאוד פירושים על שמה ישראל. אגב, הכוונה שכולנו יודעים במילה אחד, שא' זה אלופו של עולם, וח' זה שבעה ריקים וארץ, וד' זה ד' רוחות, ולהמליך את הקדוש ברוך הוא בשמיים ובארץ, זה הכוונה של הגמרא. אבל זה לא הכוונה של הזוהר. הכוונה של הזוהר היא אחרת לגמרי. הכוונה היא הפוכה מהכוונה של הגמרא.
הכוונה של הגמרא היא המשכה מלמעלה למטה, והכוונה של הזוהר היא העלאה שכל העולמות עולים ונכללים ומתבטלים באור אינסוף. את העניין של ההמשכה אומר הזוהר בברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. זה מה שאומר אדמור הזקן בשער הייחוד והאמונה. להבין מעט מזהר מה שכתוב בזוהר, דשמע ישראל כולו אחד הוא ייחודה עילה, שזה העלאה למעלה, ואחר כך ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, זה המשכה. אז מה מכוונים בקרישמה? לפי הזוהר או לפי הגמרא? ככה אתה פוסק. השולחן ערוך ככה פוסק, אבל המקובלים לא פוסקים ככה. אז מה אנחנו צריכים לעשות? אומר אדמור האמצעי באמרי בינה שצריך לכוון באחד את שתי הכוונות. קודם את הכוונה של הזוהר ואחרי זה את הכוונה של הגמרא. זה לא סתם להאריך באחד, להאריך באחד כי יש שם שתי כוונות. בהתחלה הן נראות הופכיות, ואז הוא מעריך שם באיזה 10 או 15 פרקים להסביר שלמרות שזה נראה שני הופכים, זה באמת שני צדדים של אותו עניין והם משלימים אחד את השני. מה הסברה שזה יהיה סתירה? אם אומרים לך העלאה שכל העולמות עולים ונכללים ומתבטלים באור אינסוף, לא, זה קורה כל הזמן, זה קורה כל הזמן, כי כתוב והחיות רצו ושוב, בחסידות מוסבר, החיות רצו ושוב. הכל זה באופן של רצו ושוב. אז השאלה במה אתה מתמקד, ולא רק במה אתה מתמקד, אלא כיוון שיש מעלה מיוחדת בנשמות ישראל, כשאנחנו אומרים את זה, זה נהיה. זה נהיה. אנחנו, מי שעוסק בתורה הזו, נעשה שותף עם הקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. מי שאומר קריאת שמע נעשה שותף עם הקדוש ברוך הוא, הן בעניין ההעלאה שמדבר עליו הזוהר, והן בעניין ההמשכה שמדברת עליה הגמרא. איך הזוהר מפרש את ההעלאה הזו? בעברית אני אגיד לך בלשון מה שמובא בשער הייחוד והאמונה, ייחוד העילה. מה זה אומר ייחוד העילה? הכל בטל במציאות. זה באמת מאוד מעניין שבחסידות מסבירים, בחסידות מסבירים דבר מאוד יפה, יש ביטול במציאות וביטול היש. איך אני מבדיל ביניהם? יש מושגים, למדת דקדוק בטח כשהיית הילד, נכון? יש נושא. מה הנושא של הביטוי ביטול היש? מי הנושא? היש. אנחנו מדברים על היש. היש עושה פה עבודה של להתבטל. עד איפה הוא יכול להתבטל? מקסימום. ואהבת את השם כי הוא חייך, אבל כשהוא מגיע לאפילו נוטל את נפשך, שלום, שם זה נגמר. אבל כשמדברים על ביטול במציאות, מי הנושא שם? המציאות היא גורמת לך להתבטא, זה לא תלוי בך בכלל. לא תלוי במודעות. אני מסכים שהגמרא מדברת על זה, היא לא אומרת איך לעשות את זה. וכמו שהגמרא אומרת ואהבת, והיא לא אומרת איך... הרבי שואל, איפה החיידר שמלמדים ואהבת את השם אלוקיך? איפה החיידר שמלמד את זה? לא מצאנו חיידר כזה, סלחו לי, אני אעשה ברכה פה שלא יהיה בושות. לא, זה לא טוב לי, ברוך התורה עדינו, אין לנו איך אילום, ברפיו אדמה. שהכל ברך. הרעיון זה בתניה, זה לגמול חסד עם העלובה. הרעיון שלה... שאלה מי גומל חסד עם מי פה, אבל לא. הרעיון שזה תלוי במודעות, כי זה... זה בפשט, זה פשוט מצווה... זה מצווה שבלב, מצוות ייחוד השם, עם המצוות... הם חובות הלבבות. חובת הלבבות. עכשיו, מצד מה שאדמור הזה כן אומר, שה... האותיות, הדבר הווי, הן בעצם כלולות, הן לא ירצו. כמו אצל האדם הגשמי שזה יוצא החוצה. זה בעצם התרגום של האחדות השם. אז יוצא שאם אני מחזיק שהעולם הוא מציאות עצמאית, אני מפריד. כשאני אומר שמה ישראל השם וכל השם אחד. אתה מחבר. אז אני יוצר העלאה, אבל הסוויץ' הוא במודעות, כך הבנתי עד עכשיו. הסוויץ' שאני משנה את המודעות, אני מקבל על עצמי להתעלם. הסוויץ'
שלך. שלי, זה ודאי. מה שאני דיברתי זה מצד הפעולה זה לא קורה לבד. של נשמות ישראל. כי אצלם יש מעבר. נשמות? לא, השאלה למה אנחנו יש לנו השפעה על סדר השתל שלנו. כי האגו, כי אנחנו מושרשים בעצמות. כי אנחנו מחשבתן של ישראל קדמה לכל דבר. בגלל שאנחנו מושרשים, נשמות ישראל חלק אלוקה ממעל ממש, ואנחנו מושרשים בעצמות, לכן הפעולה שאנחנו עושים, ילד קטן יושב בחדר בבית ואומר שם את היד ואומר שמה ישראל, הוא פועל, הוא ממליך את הקדוש ברוך הוא בעולם. וכשיהודי שיודע לכוון גם על פי חסידות ומכוון גם את העניין של ההעלאה, הוא עושה פעולה. אם הוא מכוון את שתי הכוונות, כמו שאומר הרב האמצעי באמרי בינה, אז הוא פועל את העניין של רצו ושוב, הוא מחדד את העניין, מחדש את העניין, ממשיך את העניין בסדר השתל שלו. העולם עומד על נשמת ישראל, זה נשמע מעניין, כן? אבל העולם עומד על נשמות ישראל. וכשאנחנו עושים פעולות, אנחנו לומדים תורה ואנחנו מתפללים, כן, אם לא ברית יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. העולם עומד על זה שיהודים יעסקו בתורה ויתפללו, ויקיימו מצוות. בלי שיהודים מקיימים מצוות, העולם מקבל שפע רק באופן, זה נקרא המשכה בסוד, מכירים את המושג? המשכה בסוד שורש. כשיהודים, אה? לא, אחוריים לא, אחוריים, שלום עליכם. שלום בויה. ההמשכה בסוד שורש זה המשכה שהקדוש ברוך הוא מצד זה שהוא רב חסד משפיע על העולם. זה לא אחוריים, זה חסד. הקדוש ברוך הוא עושה חסד, אבל ההשפעה הזאת היא מוגבלת. כשאנחנו רוצים שתהיה תוספת של המשכה בעולם, אנחנו מקיימים מצוות. זה מאוד מעניין, הספר שמתאר את סדר ההשתלשלות, כתב רבי חיים ויטל בשם מפי רבו, מהאריזל, איך הוא קרא לו? עץ חיים, עץ החיים. חיים למה? כי קראו לו חיים, יש עניין כזה להכניס את השם שלך בספר שתכתוב, בספר הבא תזכור. למה עץ? יש באמת בלשון חזל, כשהם רצו לבטא על מישהו שקצת ירד מהאמונה, אז זה נקרא שהוא מקצץ בנטיות. כי סדר השתלשלות זה כמו עץ, שהשורשים שלו למעלה, באלוקות. אבל על העץ הזה לא צומח שום דבר. מתי יתחיל לצמוח? כל מצווה שיהודי מקיים, הוא מצמיח עוד פירות חדשים על העץ הזה. הוא מצמיח פירות על העץ. זה הרעיון. כן, כתוב בזוהר, וטליין בי כאינבין בעד כלה, המצוות תלויות על סדר ההשתלשלות, על שם י' כ' ו' כ', המצוות תלויות עליו כמו ענבים על האשכול. לכן בספר, לספר שמתאר את כוונת המצוות, קרא רבי חיים ויטל, פרי עץ חיים. כי כל מצווה שאנחנו מקיימים, מצמיחה פרי. איזה פרי? או, כל אחד לפי איך שהוא מקיים את המצווה. מי שרק יודע שצריך לעשות ולא הסבירו לו אף פעם, עושה ככה וככה. מי שלמד את ההלכות, אז הוא כבר מקיים את זה ברמה יותר גבוהה. מי שגם למד את הפנימיות של העניין, כמו בדרך מצוותיך שמלמד אותנו את הכוונה הפנימית, כמו מי שלומד בחלק הזה של הזוהר שנקרא הראי"ה מאמנה, סיפרתי לכם שבוע שעבר, רשב"י היה זוכה לגילוי אליהו כל יום. בתקופות מסוימות, פעמיים ביום. היה זוכה לגילוי משה רבנו פעם בשבוע. ומשה רבנו בא ללמד אותו את הטעם הפנימי על פי הסוד במצוות שיש באותה פרשה. כל פרשה משה רבנו מתגלה לרשב"י ומלמד אותו את הכוונה של המצוות שיש בפרשה. ואת מה שרשב"י, מה שאליהו, משה רבנו לימד את רשב"י, הוא הכניס בחלק הזה של הזוהר שנקרא ראי"ה מאמנה. כמו שיש ספר החינוך שמסביר את המצוות על פי, על פי טעם ודת, על פי שכל, על פי פשט, ככה הראי"ה מאמנה מסביר את המצוות על פי הסוד. אז יש תשובה מהרבי מאוד מעניינת, בחור כותב לרבי שהוא פספס תפילין, פספס הנחת תפילין.
מה אפשר לעשות? הרי מחר מה הוא עושה? יניח פעמיים? הוא יניח כבר, זהו, חייב פעם אחת. אז הרב אומר לו להוסיף בזה על ידי לימוד התורה. בהתחלה ללמוד את ההלכות של זה, של הנחת תפילין. ובלימוד ההלכות כמובן יש בזה עומק מעבר לעומק. אתה מתחיל כמובן מהקיצור שולחן ערוך, ועובר לשולחן ערוך עם מפרשים, וממשיך לשולחן ערוך אדמור הזקן, ואחר כך הולך אחורה, אתה הולך לשולחן ערוך עם כל הנושא כלים, ואתה הולך לטור, ואתה הולך לגמרה במנחות, אתה לאט לאט נכנס יותר ויותר ויותר לעומק של ההלכה. באיזשהו שלב הגיע הזמן גם ללמוד את הכוונה הפנימית של זה. קיצור, זה פרויקט שלא לא הולך להיגמר, כי אין לזה סוף. מה? אי אפשר לעשות את זה, או שאתה מדבר או שאתה אוכל, אפשר... אפשר להרגיל שישאלו כמה שאלות. מי שרוצה לשאול שאלה משהו? רגע, להצביע. בקיצור, מה שאני רוצה להגיד... אתה תוכל, אני אשאל, אני אגיד לך. כל היהודים שהם לא מקיימים תורה... מה השם של כבודו? סתם כאילו. עופר קדוש, נעימות. ואתה, סליחה, לא שאלתי, שכחתי. ורנשטוק. הרב זאב, הבאבא של אברהימי, או, עכשיו אנחנו מדברים. כל מבשר. כל היהודים האלה, אתה מגיע שהם מאמינים. הם מאמינים, הם רואים, הם מתבוננים, כמו שאתה אומר בלמלא, הם מתבוננים, לא יש בורא עולם. אבל כל המצוות וכל הזה וכל המסביב, אתה מבין, הם, אתה יודע, היהודים הם צדיקים, הוא מסתכל על כל דבר כ... מדברים פשוטים, צער בעלי חיים וכל מיני דברים כאלה, ואתה רוצה לך לקרב אותו, אתה עושה איתו עבודה, בסדר, הצלחת להגיע איתו, הוא מניח תפילין, אתה רוצה לעשות את זה קצת דרך, ואתה מקלה, מגלה את התכונה הזאת של עם שעורף, שזה להזיז אותו מכל מיני תפיסות ולהכניס אותו לאז אני אומר לו, טוב, תשמע, כמו שאמרנו פה, אתה צריך לדעת, אתה צריך להבין, אתה צריך לדעת, לרכוש ידע לקרוא, תצבור ידיעות, ואתה תקראי משהו אחר. אז אני מאמין, זה טוב לקראת, זה בסדר. תראה. הרבי לימד אותנו דבר מאוד מאוד מעניין. דרך וחבד. הרבי אמר, הדרך שלנו לא בוויכוחים. יש כאלה שחושבים שהאדם, כיוון שהוא שכלי, אז אם ישכנעו אותו, לא תמיד זה מחזיק. וראינו כל מיני שיטות אצל מה שקוראים בעולם היום, המחזירים בתשובה, ראינו הרבה שיטות. יש כאלה בשכנועים שכליים, כמו ערכים, כמו כל מיני אחרים. יש כאלה בהפחדות, כמו כל מיני דרשנים כאלה ואחרים. כל מיני שיטות יש. והצד השווה של כולם, שעד שהבן אדם לא לוקח את עצמו ומתחיל לעשות עבודה עם עצמו, אי אפשר להחזיר אותו בתשובה. היחיד שיכול להחזיר מישהו בתשובה זה הקדוש ברוך הוא. ועשיתי את אשר בחוקיי תלכו. זה יהיה בימות המשיח. אלה שלא יספיקו לעשות תשובה, הרי כתוב שעושים תשובה ומיד נגלים מה עם אלה שלא. ואומר הרמב״ם, בידוע שישראל עושים תשובה ומיד מגלים, וכולם עתידים להיגאל, אז, ויש כאלה שנים לא רוצים, מה תעשה לו? אז אומר הקדוש ברוך הוא, ועשיתי את אשר בחוקיי תלכו, אני אעשה את זה, אני אפקיע שליטה ממך. אפשר להגיד, דברה יפה ששמעתי מהרב גולדברג, ראש ישיבת הדר התורה. היה לנו דיון על זה, אז הוא אמר לי, משפט מאוד מעניין. אמר לי, אם הצלחת לנצח בוויכוח בענייני אמונה, במקרה הטוב, הצלחת למוטט את בניין הקלפים שלו. להדליק לו את הנשמה, זה עבודה אחרת. אתה צריך להוציא אש מהלב שלך, ולהדליק לו את הנשמה. אני שמעתי מישובם סגל, שם סלח לו, בריאות ואריכות ימים. אז אני שמעתי מישובם סגל, היה לפני כמעט 50 שנה. אז הוא אמר פעם, שאמר לי, כאילו, שוחחנו באיזה עניין, הוא אמר לי, ויכוח
זה דרך, זה המלחמה, זה הקרב הכי הומני. כי כשאחד מדבר, יש זמן לשני לחשוב מה הוא יגיד. שזה אומר שאף אחד לא מקשיב לשני. כל אחד מנפנף את החרבות שלו ואת הנוצות שלו, אבל תכלס שום דבר פנימי לא יוצא מזה. הרב אומר, אתה רוצה להשפיע על יהודי, בוא תלמד. אל תגיד לו, לך תלמד. אם יש לך קצת ניסיון במכוניות שנתקעות בבוץ, אז אם אתה דוחף אותה מאחורה, מהמשקל שלה היא רק מעמיקה לשקוע. אם אתה רוצה להוציא אותה מהבוץ, אתה צריך למשוך אותה. מושכני אחריך. אז ככה זה עובד. אתה רוצה להשפיע על יהודי, בוא נלמד משהו. ואם זה מפחיד אותו, בוא נלמד משהו, תגיד לו אתה, יש לך, הרי כתוב ושיננתם, נכון? שיהיו דברי תורה משוננים בפיך. תגיד לו, זרוק עליו, תוציא עליו איזה פסוק. תן לו איזה דרשה, תגיד לו משהו, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ודברים יתחילו לזוז אצלו, זה אין נפס. התורה פועלת. אנחנו מקטינים את התורה בשכל המגושם שלנו. אנחנו צריכים להאמין בכוח האינסופי האלוקי שיש בתורה. וכשאומרים למישהו דברי תורה, זה פועל עליו, זה תוסס בתוכו, זה מתרבה בתוכו, קוראים לצלו דברים. זה דבר אמיתי, תורה זה אלוקות. הקדוש ברוך הוא ילביש את עצמו בהלכות, בדרשות, בגמרות, בכל מיני פלפולים, ילביש את עצמו, אבל באמת מה יש בתוך התורה? מה זה אנוכי? ענה נפשי כתבית יעבית. אותי אתם לוקחים. כל דבר תורה שאתה אומר ליהודי נחקק אצלו בנשמה, זה כמו שמן לעצמות שלו. זה מזין אותו, זה מחיה אותו, זה פועל עליו. זה משנה אותו. לא לזלזל. אל תגיד לו, לך תלמד, לך תלמד. לא פתרת את עצמך. אז אם נחזור לענייננו, יש הרבה מה לדבר, אפשר בהזדמנות להתוועד בלי גבול. אם נגעת בנקודה הזאת, יש איזה טיפ בנקודה הזאת, מה כן ללמוד? מאיפה כן להתחיל? או שזה משהו שאתה כבר... אני אגיד לך את האמת. הרבי אומר, אתה תשמע את זה מכל המשיחיסטים, שצריך להשפיע אורות דתו, אבל בכלים דתיקון. ואחד הביטויים שהרבי השתמש בהם נקרא באופן המתקבל. מה הפירוש באופן המתקבל? האם אתה צריך ללכת עם סרט מדידה, עם קליבר, עם מד נפח, עם משקל, עם אני לא יודע, איך תמדוד מה האופן המתקבל? אתה לא מכיר אותו. האלוקים יראה ללבב, ואנחנו מה? מה זה באופן המתקבל? נמנו וגמרו. ישבתי בהרבה הזדמנויות, עם הרבה משפיעים, בהרבה התוועדויות, והתוועדנו על זה, והמסקנה הייתה פשוטה מאוד. באופן המתקבל זה גדר במשפיע, לא במקבל. חז"ל לימדו אותנו סוד, דברים היוצאים מן הלב נכנסים אל הלב. אז כדי שזה יהיה באופן המתקבל, זה צריך לצאת מהלב. מה שיש בלב שלך, את זה תלמד איתו. מה שאתה יכול ללמד בחיות, בהתלהבות, מה שפעל עליך, מה שהדליק אותך, עם זה אתה יכול להדליק מישהו אחר. סתם בגלל שככה כתוב פה וככה כתוב פה, כן זה נכון, אבל אם אתה לא מודלק מזה, לא תצליח להדליק מישהו אחר. צריך להיות תופח על מנת להדפיח. אתה צריך לפחות להיות פי שתיים ממה שאתה רוצה לפעול עליו. אז לכן תיקח את הדברים שפעלו עליך, שהדליקו אותך, שריגשו אותך, שהרגשת איך זה משנה אותך, את זה תלמד עם מישהו אחר. וזה לא משנה מה, זה יכול להיות עניין בניגלה, זה יכול להיות עניין של הלכה, זה יכול להיות חסידות, זה יכול להיות קבלה. מה שפעל עליך, מה שמחיה אותך, מה שמרגש אותך, עם זה אתה יכול לעבוד. זה הטיפ הכי טוב שאני יכול לתת לך. אנחנו פה בשורה שמתחילה, אתם רואים את האותיות הקטנות האלה, סוף ברכות. מ"ו עמוד א'. זה הגנב.
בדיוק. לכן גן ואפו מחתת הרחמן הקריה, בעין יעקב סוף ברוכס, ואומר ריבונו של עולם, הושיעני, הרי, שמאמין ביכולת ריבונו של עולם, ואף על פי כן עושה מעשה למרוד בו. איך אפשר להבין דבר כזה? איך אפשר להבין כזה דבר? אתה רואה שהוא בן אדם מאמין. יש לו זמן עכשיו, אחרי שהוא עשה פרצה, כבר שומעים את האזעקות, החייגן האוטומטי כבר מצלצל למשטרה, ולחברת שמירה, ואני לא יודע למי עוד. והוא עכשיו יש לו זמן להתפלל? כנראה שהוא אדם מאוד מאמין. נו, איך כזה מאמין הולך וגונב? כי אצלו האמונה לא מחוברת לרגש. צריך דעת. הרי שמאמין ביכולת ריבונו של עולם ואף על פי כן עושה מעשה למרוד בו. והיינו, משום שעניין האמונה הוא בחינת מקיף, ואין מידותיו זזים ממקומם על ידי זה, על ידי האמונה, על זה לא מה שמזיז את המידות, אלא על ידי הדעת דווקא, שהוא המפתח שלהם, כנל. וכמו כן יובן העניין למעלה, עכשיו יש פה ביטוי קבלי, ויש פה הרבה כאלה בדרך מצוותיך, לא להיבהל, שבחינת נהי דזעיר אנפין, מוכין לנוקבה, וביסוד מלובש מוח הדעת. תרגום לעברית. יש כלל בתורת הקבלה, בלימוד סדר ההשתלשלות, הכלל הזה אומר חיצוניות העליון נעשה פנימיות של התחתון. גם בגשמי כל אחד יכול לראות את זה, שהמורה, מה שהמורה מלמד ילד קטן, זה הדברים הכי נמוכים שיש אצל המורה, נכון? המורה גם לומד עין בייס, ולומד דרך מצוותיך, ולומד חוישן משפוט, ולומד דברים הכי עמוקים. אבל את הילד הוא מלמד דברים שמתאימים ליכולת הקליטה של הילד. אבל אצל הילד מה שהמורה אמר, זה הדבר הכי נעלה. כי זה התורה החדשה שהיום התחדשת שלו, ועם זה הוא הולך הביתה וזה משהו שמח ומספר לאבא ולאמא ולאחים וחוזר בשולחן שבת. זה התורה שלו. אם ניקח את זה בלשון הקבלה, החלק הכי תחתון של העליון זה מה שנקרא נהי. הנהי הזה מסודר בצורה כמו שאנחנו מציירים את הניקוד שנקרא סגול. נצח ועוד, ואחר כך יסוד מלמטה. שתי נקודות מלמעלה ואחת באמצע למטה. יש מושג שנקרא, עוד מושג קבלי, סליחה, חותם המתהפך. מה זה אומר חותם המתהפך? כשאתה לוקח חותמת, אז היא יוצאת בכתב ראי של מה שיש על החותמת. החותמת היא הפוך ממה שאתה רוצה שיהיה בחתימה. אם היית פעם חתמת חוזה אצל נוטריון, אז הם מטביעים איזה מין שעבה כזאת אדומה, ואז נותנים על זה, חותמים על זה עם מין משהו מנחושת כזה, ואז יוצא מזה כזה תבלית כזה. אז מה היה? מה ששוקע בחותמת בולט בחתימה. מה שבולט בחתימה שוקע בולט בחותמת, שוקע בחתימה. נכון? זה נקרא חותם המתהפך. אריה למשל, אתם זוכרים בהפטרה ביחזקאל, בשבועות, לא מזמן היה. יש חיות, יש ארבע פנים לחיות, נכון? באיזה צד האריה? במין זה חסד. אריה כשזה יורד למטה זה נהיה יראה. אריה שאג מי לא יראה. אנחנו עוד במזל אריה עכשיו. אז אריה זה יראה. איך למעלה זה חז? זה חותם המתהפך. הדברים הם מתהפכים. בדרך מלמעלה למטה הם מתהפכים. אז הסגול הזה שהיה למעלה, סגול, כשהוא יורד למטה, זה הפוך. יש נקודה למעלה ושתיים מלמטה. כמו סגול הפוך. מה זה? מה הם?
או אז בוא נסתכל, יש, מה יש למטה? חב"ד. לא, אמרנו שזה נהיה הפנימיות של התחתון. פנימיות של התחתון זה חב"ד. אז יש חוכמה, בינה ודת. אלא אם כן אתה רוצה, אתה יכול גם להגיד שאנחנו מדברים על מה שנקרא דעת עליון, אז זה דעת וחוכמה ובינה משני הצדדים למטה. בכל מקרה זה אותו משולש, רק מתהפך. עכשיו תראה את זה בפנים. נהי זה למעלה? נהי זה החיצוניות של העליון. בחיצוניות של העליון נעשה פנימיות של התחתון ונעשה חב"ד. נהי נעשה חב"ד. נעשה חב"ד של המקבל. נהי של העליון, חב"ד של התחתון. בואו נראה את זה בפנים. וכמו כן יובן העניין למעלה, שבחינת נהי דזעיר אנפין, מוכין לנוקבה. זעיר אנפין זה העליון המשפיע, זה נהיה מוכין של המלכות. וביסוד, זה יורד עד למטה, ביסוד מלובש מוח הדעת. זה הולך כל קו האמצעי, הם משולבים אחד עם השני. הכל, אחד מתלבש בשני. בורו אחד, תורה, אדוי, לא יוני, מלך אילם, ברי פרי הגופן. וביסוד מלובש מוח הדעת הנמשך מדעת דאבא ואימא, והדעת של אבא ואימא נמשך מדעת של עתיק יומין ועריכנפין. זאת אומרת שזה מדרגות נעלות ביותר בכתר. עתיק יומין זה הגימל ראשונות של הכתר, ועריכנפין זה זין תחתונות של הכתר. כידוע, לאלה שיודעים זה ממש ידוע. והוא בחינת, תדעו לכם, עכשיו הוא אומר פה נקודה מאוד מאוד חשובה, והוא בחינת גילוי אור אינסוף ברוך הוא בדעת. בדעת יש גילוי אור אינסוף. למה? דיברנו על העניין הזה שכשמונים את הכתר לא מונים את הדעת, כשמונים את הדעת לא מונים את הכתר. כי דעת זה בקו האמצעי, זה הקו של הכתר. ולכן השאלה היא כשאני בא להסתכל על ה... יש 10 ספירות. או שכותב את השמות שלהם, או זוכר את השמות שלהם, יש 11. אז איך יש 10 ספירות? אז ה-10 ספירות האלה אנחנו מסבירים ככה. לפעמים אני סופר את ה-10 ספירות, חוכמה, בינה, דעת, נצח, עוד, נזון, כן, עד מלכות. לפעמים אני סופר את ה-10 ספירות, כתר, חוכמה, בינה, לא אומר דעת, ממשיך, מדלג, חסד, גבורה, תפארת וכו' וכו' וכו'. למה? אז הכלל אומר, כשמונים את הכתר, לא מונים את הדעת. כשמונים את הדעת, לא מונים את הכתר. כי השאלה באיזה, על איזה פן של סדר ההשתלשלות אתה מסתכל. אבל איזה מונים את הכתר? תלוי מה אתה רוצה, על מה אתה מדבר כרגע. תמיד אומרים ש10 ספירות זה מתחיל מחוכמה, לא מתחיל מכתר. קודם כל זה תמיד, זה הגדרה קצת בעייתית. אנחנו לא זכינו לדעת את כל התורה כולה. יש מקומות שאתה... תניה, יש עוד ספרים. עובדה שלומדים דרך מצוותיך עכשיו. וחוץ מזה שבחסידות יש עוד הרבה ספרים, יש עוד הרבה ספרים גם בלי קשר. או עם הרבה קשר, ועליהם מבוססת תורת החסידות. אז הכלל הזה שאומר שכשמונים את הכתר לא מונים את הדעת, וכשמונים את הדעת לא מונים את הכתר, מובא גם בחסידות. זה לא רק בקבלה מופיע. בליקוטי תורה זה מופיע כמה פעמים, בהרבה ספרים. לכן מוכרחים להגיד שיש הבדל... הגדרה של 10 ספירות זה המספר 10. מי נכלל ב-10 הזה? פעם אנחנו מתחילים את הספירה מהכתר, ואז אחרי הבינה לא אומרים דעת, מדלגים. ופעמים אנחנו מתחילים מהחוכמה, ואז אומרים דעת ולא מדברים על הכתר. למה? השאלה אם אתה מדבר על מה שנקרא על המקיפים, או שאתה מדבר על האור הפנימי. הכתר הוא נבדל. כשאתה מסתכל ומתחיל לספור את הספירות מהחוכמה וסופר את הדעת באמת, אז אומרים לך, רגע, רגע, מה עם הכתר? לא, לא, הכתר נבדל. למה הוא נבדל? כי הוא עוד בלי כלים. אין לו, כי הוא לא בכלים. כי הוא מקיפים. וכשאתה מונה את ה-10 ספירות, בדרך כלל, או בהרבה מקרים, כשאתה מסתכל
על המושג שנקרא עשר ספירות, אתה מסתכל על האור הפנימי ולא על המקיפים. זה כאילו, אל תערבב, ערק עם זה, אל תערבב. אבל, לא מעט פעמים אנחנו לומדים בחסידות, ואנחנו פתאום רואים שסדר השתלשלות מתחיל מהכתר ולא סופרים את הדעת. תמיד יש עשר ספירות. פעם אני אומר עם דעת, פעם אני אומר עם כתר. ככה זה עובד. אז זה לא הסיבה, כי הכתר הוא נבדל. אז עוד פעם אני אומר, הכתר הוא נבדל כשאתה סופר את הספירות מצד האור הפנימי שלהם. אבל כשאתה מסתכל על העניין הזה, שהרי בכל הספירות יש גם אור מקיף, או אם זה אם אתה רוצה להשתמש בשפה שמשתמשים בה אצל המקובלים, כשאתה מסתכל על על האור הפנימי ואתה סופר את הדעת ולא את הכתר, אתה מדבר על מושג שנקרא אדם די יושר. וכשאתה סופר את הכתר ולא סופר את הדעת, אתה מדבר על מה שנקרא אדם די עיגולים. ושניהם קיימים בסדר השתלשלות, כל אחד מהיבט שונה, כשאתה מסתכל על סדר השתלשלות באופן כזה, או כשאתה מסתכל באופן אחר. כשמסתכלים על אדם די עיגולים, מדברים, סופרים את הכתר ולא סופרים את הדעת. וכשאתה מסתכל על מה שנקרא אדם די יושר, סופרים את הדעת ולא סופרים את הכתר, ואומרים, כמו שאמרת, הכתר הוא נבדל. נחזור לענייננו. איך זה מתקשר לרגש? אם אמרת שהעיקר זה הרגש, שאין לו את הרגש. לא, אמרנו, שנייה, אמרנו... שאין לו את הדעת. אותו גנב אין לו דעת, ואז קישרת את זה לרגש. נו, זה מתקשר מצוין. אמרנו שכשמונים את הכתר לא מונים את הדעת, כי אנחנו מדברים על משהו שהוא מקיף. ושם באמת לא כל כך ניכר ובא לידי ביטוי הרגש. אבל כשאנחנו לא מונים את הכתר ומונים את הדעת, כי צריך להיות העמקת הדעת, אז ככל שיעמיק דעתו בעניינים של ידיעת אלוקות, זה מייצר אצלו את הרגש. על זה, זה אחד היסודות בפסוקים של תורה, של השיטה של החסידות. זה מיוסד על פסוק בדברי הימים, אומר דוד המלך לשלמה בנו, ואתה שלמה בני, דע את אלוקי אביך, ועובדהו בלב שלם ובנפש חפיצה. להגיע לעבודת השם שתהיה בלב שלם ובנפש חפיצה, זה על ידי ידיעת אלוקות. האמונה זה עוד עניין. האמונה זה עניין מאוד מאוד נעלה, שהוא ייתן לנו את הכוח לעבודה באופן של מסירות נפש, בעבודה באופן של למעלה מטעם ודעת, כי לא כל דבר אנחנו יכולים להבין, אבל לעשות צריך. לעשות מצוות גם באופן שהמחיר שאני משלם עליהם הוא מאוד יקר, בין אם זה מחיר אישי, בין אם זה מחירים אחרים. יש מחיר בגשמיות. בפשט של ההלכה, הידור מצווה זה עד שישית. אתה רואה אנשים משלמים, קונים אתרוג בסכומים מכובדים, או קונים עלייה לתורה, ואחר כך מוציאים את הנשמה בשביל לשלם את זה. כמה מכרו פה מפטיריונה השנה? בשקלים? לא. קטן עלינו. אני הייתי לפני כמה שנים בבית כנסת צמח צדק בעיר העתיקה, ישב לידי יהודי, קנה מפטיריון ב$21,000. ואחרי זה הוא נזכר שהוא לוי, אז הוא בכלל לא יכול לעלות, אז הוא נתן את זה למישהו אחר. זה צרות של עשירים. צרות שהוא באמת עשיר, ששם מברך אותה. בדיוק. אדוארדו, לא אדוארדו, אדוארדו אלשטיין, כן, שהשם ייתן לו באמת הצלחה מופלגה בעסקים. חבר טוב, ברוך השם, עוזר הרבה. כן, אז נמשיך קצת. לפחות נסיים את הפרק היום. חייבים. והוא בחינת, מה זה העניין הזה, תשימו לב, יש פה ביטוי מעניין, זאת אומרת, זה קצת מטובל עם מונחים קבליים, אבל יש בזה הרבה תוכן לענייננו. אומר הוא ביסוד מלובה שמו החדת, הנמשר מדעת אבא ואמא, הנמשר מדעת עתיק יומין ועריכן בן כידוע, למי שיודע. והוא בחינת, או עכשיו הוא מדבר אלינו, והוא בחינת גילוי אור אינסוף ברוך הוא בדעת.
שאלת, עוד פעם השם? אופר. קדוש אני לא יכול לשכוח, בגלל אברהם קדוש, כשלמדנו בישיבה כל מוצאי שבת, הוא היה אומר לי, ויהי נועם, קוראים לי נועם, ויהי נועם. הייתי אומר לו, ואתה קדוש, ככה זה התקבע, אז קדוש אני זוכר. אתה שומע רב אופר, זה הולך ככה, שאתה שואל, איך מגיעים לרגש מהשכל? זה, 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 זה כל התניה מיוסד על זה שמגיעים לרגש על ידי השכל. זה הדרך הארוכה וקצרה שמדבר עליה אדמור הזקן. היא גם ארוכה והיא גם קצרה. יש כאלה שמפרשים, יש פרקים כאלה שזה הארוכה ופרקים כאלה זה הקצרה. אבל תראה, בשיעורים בספר התניה מביא הערה מהרבה, שהרבה אומר שהפירוש השני, כמו שזה הפסט של הגמרא, שאותה דרך היא גם ארוכה וגם קצרה, זה נראה יותר הפירוש האמיתי במה שכותב אדמור הזקן בדף השער של התניה. היא גם ארוכה והיא גם קצרה. זאת אומרת, אתה לא מטפל ישר מתמקד ברגש, כי איך תדליק רגש? היחי הדרך לאהבתו ולהירתו, שואל הרמב״ם, איך אפשר לצוות על רגש? כתוב ואהבת, כתוב את השם אלוקיך תירא, איך? אתה כולך בסערה, עכשיו אתה צריך לעצור את הרגש הזה, להפעיל את השכל, ועוד הפעם להשתלט על הרגש. אז אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שהאהבה והירה שיש ליהודי באופן טבעי, זה כמו שכתוב בתניה בפרק י"ח, זה אהבה והירה מסותרות. עוד אין סערה. הסערה היא אולי מתרחשת איפשהו בפנים, מתחת לפני הקרקע, לפעמים יש רעידות אדמה וגיחות של הרי געש. אבל בדרך כלל זה איפשהו מתחת לסורפייס מתרחש, מתחת לקליפות העליונות שמכסות את הכל. ואז יש מצווה של אהבת השם, איך אפשר לצוות על רגש? אומר הרמב״ם, כשהתבונן בדברים שמעוררים את ההרגשה, את הרגש. יש התבוננות שמעוררת את האהבה, יש התבוננות שמעוררת את העירה. אז אנחנו באים לעורר את המידות על ידי התבוננות. אתה צודק, יש מצב שמלמעלה נותנים לבן אדם איזה זעזוע כזה כדי שיתעורר, כמו שמצאו אצל בעלי תשובה בתחילת דרכם, וגם אצל כאלה שהם לא זכו להגדרה הזאת בעלי תשובה. אז יש לפעמים שיש לו התעוררות, אדמור הזקן מדבר על זה בליקוטי תורה, שלפעמים יש לבן אדם, בן אדם מגיע לרבה ומתלונן, שעבודת השם שלו זה כזה מקרטע, זה לא מתקדם בצורה נורמלית. לפעמים יש לו התעוררות ואז הוא קם ועושה ומתאמץ וזה, ואחרי איזה זמן טרח עוד פעם מתרסק על המציאות. לכל יהודי גם אין בעיה זה, כי לקדוש ברוך הוא אין בעיה זה, כי אנחנו מולו, אין לנו בעיה איתו. אני רוצה להגיד לך מה אומר על זה אדמור הזקן. ביני לבינך, ביני לבין חברי, אני רוצה, עשה לי משהו לא מוצא חן בעיניי, השאר הרגע שלי מתעורר. אני רוצה להגיד לך, אתה רוצה לשמוע מה אומר אדמור הזקן? כדאי לך. אדמור הזקן אומר לך שהרבה פעמים אנשים באים והם מאוד ממורמרים וכואב להם שעבודת השם שלהם היא לא עבודה מסודרת, תקינה, כל הזמן הולך ועולה ועולה, כמו על אברהם אבינו, הלוך ונסוע, הוא עולה ממדרגה למדרגה. והם מרגישים שהם עולים קצת ונופלים קצת ועולים קצת ונופלים קצת. והטלטולים האלה הם לפעמים שוברים את האדם, כמו שאנחנו יודעים שלא כולם יש לו בולמי זעזועים. והזעזועים זה משהו שקצת מרסק את המציאות של הבן אדם. אומר על זה אדמור הזקן, צריך להבין מה המנגנון. המנגנון הוא שבאמת בהתערותא דלתתא, התערותא דלעילא. וההתערותא דלעילא הזאת שבאה היא מעוררת את האדם עוד יותר, ואז הוא משקיע עוד יותר בהתערותא דלתתא, ואז הוא מקבל עוד יותר. ואז הוא כבר נכנס לאיזשהו מין מעגל כזה של איזון חוזר כזה, פידבק. הוא עושה והקדוש ברוך הוא נותן לו, ואז הוא עושה עוד יותר והקדוש ברוך הוא נותן עוד יותר, וככה זה הולך ומוסיף. מה קורה, אבל באמת למה מחכה הקדוש ברוך הוא? שיהיה התערותא דלתתא, שאתה תתחיל לעשות משהו עם עצמך. ולכן פעם אחת כתוב בשיר השירים, אמרת פעם שיר השירים, אתה אומר שיר השירים, אתה עוד זוכר בטח מגרסא דינקותא. בפעם אחת כתוב בשיר השירים, אל תעירו
ופעם כתוב, אם תאירו. אל תאירו, זאת אומרת, יש כאלה אנשים שהם דוגלים במה שהם קוראים אצל הנוער היום, יקיצה טבעית. אל תאירו אותי, תן לי להתעורר מתי שגמרתי לישון. יקיצה טבעית. טוב, אבל עובר זמן קרישמה, עובר זמן קרישמה, מותק, צריך להעיר אותו. עד מתי? עד שהוא יגיד פסוק ראשון. זהו. קדם ליכטה בשמיה ובערה תו לא צריכת. זהו. יצאנו, אתה יכול לחזור לישון. הקדוש ברוך הוא מחכה, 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 מחכה. מה אפשר לעשות? בהתחלה הוא הולך איתך באל תעירו, אבל אם אין ברירה, אז אני אם תעירו. אבל הקדוש ברוך הוא לא רוצה לקחת לך את המתנה הזאת של התערותא דלתתא. לכן התעירו שהוא נותן לך זה כמו סטארטר. אבל אתה לא יכול לנסוע עם סטארטר. סטארטר זה בשביל להתניע את המנוע. אתה לא יכול לנסוע עם זה. כן, אולי מטר. פעם בגרסאות של הספר של התיאוריה שלפני לא יודע כמה עשרות שנים, היה כתוב שם שאם נתקעת על פסי רכבת ואתה לא מצליח להתניע, אז תשלב למהלך ראשון ותשים סטארטר, ועם הכוח של הסטארטר לפחות תברח מהרכבת. לא יודע אם זה עובד או לא עובד, אם מישהו ניסה את זה בפועל, אבל ככה היה כתוב שם. מה אני רוצה להגיד? אומר, זה מילים של אדמור הזקן, זאת אומרת לא הסטארטר, כן? אבל זה מילים של אדמור הזקן. אדמור הזקן אומר, נותנים לך התעוררות מלמעלה, אבל כשהתעוררת לוקחים את זה. כי למה? כי מצפים שתתחיל לעשות משהו עם עצמך. אבל אם אתה לא מודע למשמעות של התהליך הזה, אז אתה נותן לך פעם, לעצמך פעם להתעורר, ואחר כך להתרסק. פעם להתעורר, ואחרי זה להתרסק, ואז כל החיים שלך הם בבלגן הזה. אומר אדמור הזקן, תשמע עצה טובה. כשנותנים לך את ההתעוררות מלמעלה, תבין שזה סטארטר, תיתן גז. עכשיו קל. כי כשיש לך את ההתעוררות הזאת, תעשה קצת יותר מההתעוררות. זה נקרא שנכנסת למהלך הנכון של התערותא דלתתא. עכשיו יש סיכוי שתשתלב בתהליך הנכון של בהתערותא דלתתא, התערותא דלילא, וככה חוזר חלילה. אז יש כזה עניין שאנחנו צריכים לשאוף, ואיפה זה כתוב בתניא, שאנחנו באמת לא צריכים להשלים עם זה שעבודת השם שלנו היא באופן של התעוררות והתרסקות, בפרק י"ג, שהוא משווה את העבודה של הבינוני לעבודה של הצדיק, שבאבאמינא של במהלך הראשוני שם, זוכר פרק י"ג בתניא, הוא משווה את העבודה של הצדיק שהיא עבודה שהיא של אמת, לעבודה שהיא רק שפת אמת. ועוד יותר מזה, אם זה אפילו לא שפת אמת. יש אדמור בגור, הוא כתב ספר, שפת אמת. שאלו אותו, הרי כתוב בתניא ששפת אמת זה לא השלמות, הוא אומר, על זה כיוונתי. אני באמת התכוונתי ככה, אני עוד לא אוחז במדרגה הזאת. ככה הוא אמר. אז אנחנו פה נחזור קצת לענייננו, הוא אומר, שעל ידי המוח הדעת הנמשך מדי וזה וזה וזה, הוא גילוי, הוא בחינת גילוי אור אינסוף ברוך הוא בדעת ובבחינת פנימיות וממידת מלכותו יתברך שהיא מקור נשמות ישראל, מאיר הארת דעת זה לכל נפש מישראל, לידע את השם. מה הוא יודע? שיהיה ידוע מציאותו על כל פנים, לדעת מציאות השם. דיברנו על ההבדל בין מהות ובין מציאות, לא נחזור על זה עכשיו. ושהוא, הקדוש ברוך הוא, חיות כל העולמות, והוא, הדעת הזה, הוא המפתח של המידות. המידות הם עיקר האדם. במה אתה אדם? לא בשכל שלך, במידות שלך. זה בזמן הגלות. בגאולה יהיה אחרת. אז דיברנו על זה ונחזור על זה עוד כמה פעמים גם בתוך הפרק הזה ובתחילת הפרק הבא. דיברנו על זה שיש, איך נקרא לזה, זיקה לפחות, יש קשר בין האמונה והידיעה. הידיעה והאמונה זה שני דברים שונים. איך יש לי מצווה להאמין? איך אני אאמין?
מלא לגבי המידות, איך אני עורר אהבה ואירה, אמרנו כשאני אתבונן. אבל איך אני אגיע לאמונה, או איך אני אפתח את האמונה שבמלא קיימת אצלי, כי אני יהודי, ואנחנו כל היהודים, מאמינים בני מאמינים, איך אני אפתח ועורר את האמונה, כתוב בתהילים פרק למדזיין, הוא ראה אמונה, צריך לראות את האמונה, להזין אותה, לפתח אותה, לפרנס אותה, להגדיל אותה. איך אני אעשה את זה? הסברנו שהאמונה, האמונה היא באמת במקיף. דיברנו על, בתור משל, על, כתוב בתיבת נוח, ככל שויגברו המים, ותרו מתהו. אז האמונה צפה על השכל כמו שתיבת נוח צפה על המים. אז לכן יש לי מצווה לדעת, כי ככל שאני יודע יותר, אני מרומם גם את האמונה שלי. זה באופן עקיף, זה לא הולך באופן ישיר. המצווה היא לרומם את האמונה שלי? יש לי שתי מצוות. והראינו שהרמב״ם כורך אותם ביחד ואומר לידע ולהאמין. וזה בדיוק המהלך שלנו כאן, לידע ולהאמין. אנחנו בונים את האמונה ומחזקים ומרוממים את האמונה, בזה אני מקיים את המצווה להאמין. הרי אנחנו מאמינים בני מאמינים, איזה מצווה יכולה להיות לי? לא, אני צריך להגדיל את האמונה שלי ולבנות את האמונה שלי ולרומם את האמונה שלי. ואיך עושים את זה? על ידי ידיעת אלוקות. עכשיו, ידיעת אלוקות פועלת לשני הכיוונים. כמו שדיברנו, שדעת משפיעה לשני הכיוונים. הדעת מרוממת את האמונה והיא גם מולידה את המידות. זה שני עניינים שונים שנפעלים על ידי האמונה. והמידות האלה הוא אומר פה שהם עיקר האדם, לפחות בזמן הגלות, שיהיו נמשכים אחר הדעת כדכתיב לאהבה את השם אלוקיך כי הוא חייך. כשתתבונן בזה שהוא חייך, זה יעורר אצלך את האהבה. ואהבה זו היא שורש לקיום מצוות, רמח מצוות עשה, ככה כתוב בתניא, נכון? אהבת השם היא שורש לקיום מצוות עשה. יראת השם היא הכוח המניע בנפש להתגבר ולא לעבור על שעשה מצוות לא תעשה. אז נכון, בפרק מ"א הוא אומר שלפני כל המצוות צריך איזושהי הקדמה של יראה בסיסית, כדי שהמצוות שתקיים זה לא יהיה בתור הובי, זה לא בתור תחביב, אלא בתור עבודה שיש מישהו שעומד לך על הראש שתעשה את זה. זה התוכן של התחלת פרק מ"א לפחות. אבל בפועל החיות שלך והכוח לקיים מצוות זה על ידי אהבת השם. והכוח להתגבר ולא לעבור עבירות זה על ידי יראת השם. האהבה זו שורש לקיום רמח מצוות עשה, כמו שאדם אוהב וחפץ לעשות דברים המוכרחים לקיום נפשו וגופו, ככה ויותר מכן יחפוץ לעשות מצוות השם שהם קיום המשכת גילוי האלוקות בעולמות, שזהו החיים האמיתיים. דיברנו קודם שמצוות זה עניין של המשכת אלוקות לעולם. המשכת אלוקות לעולם על ידי המצוות, כי מצווה מלשון צוותא וחיבור, מצוין, תודה רבה. אין סכין, רק שבוע. יש לי מזלג, טוב מאוד. מצווה זה מלשון צוותא וחיבור, מצווה ממשיכה, דיברנו קודם, שעץ החיים זה סדר ההשתלשלות, זה נקרא המשכה בסוד שורש. ויש המשכה בסוד תוספת, זה על ידי המצוות שאנחנו מקיימים. כי כל מצווה שיהודי עושה הוא מצמיח עוד פירות על עץ החיים. ואהבה זו שורש לקיום רמ"ח מצוות עשה, כמו שאדם אוהב וחפץ לעשות דברים המוכרחים לקיום נפשו וגופו, ככה ויותר מכן יחפוץ לעשות מצוות השם שהם קיום המשכת גילוי האלוקות בעולמות, שזהו החיים האמיתיים. וכן יירא וירחק מן הלא תעשה, שהם דבר המזיק לקיום חיות זה. כמו שאדם שונא המזיק לנפשו, הוא בורח ממנו כמתחווה קשת. וכל תולדות אלו שבמידות, זאת אומרת שיש התעוררות הן של האהבה והן של היראה, הוא מהדעת דווקא, וזה לא רק מאהבה ויראה, זה כל השש מידות, והדעת נקרא בלשון הזוהר מפתחה, מפתחה דקללשית, ושורשו של הדעת הזה מדעת שנמשר במלכות דאצילות, שהוא בבחינת פנימיות בה כנזכר לעיל.
מה שאין כן האמונה, כן, זה בדיוק מה ששאלת. דיברנו כל כך הרבה על מאמר נקרא אמנת אלוקות, מה משקיעים פה כך הרבה בלדבר על דעת? כי הם הולכים ביחד, יש ביניהם יחס, יש יחסי גומלין. ככל שתתרבה הדעת, האמונה שלך יותר מדויקת, יותר, דיברנו על זה שהרב הרייץ קורא לזה, יש אמונה תמימה, זה האמונה הטבעית שיש לכל אחד, ויש אמונה טהורה. אנחנו מטהרים את הדעת, את האמונה, על ידי הדעת. ככל שאני יותר יודע עניינים של אלוקות, אני מנקה מהאמונה שלי עניינים שלא שייכים באמת לאמונה. כמו שדיברנו, אתה יכול לשאול בן אדם, סליחה, אתה יהודי מאמין? בוודאי, מה אתה מאמין? אני מאמין שהתורה היא אמת. אני מאמין שיש אלוקים. לא צריך להאמין בזה. אפשר לדעת, אני מאמין שהיה במתן תורה. הרב מביא את ההוכחה של הכוזרי, של, ש, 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 שמתן תורה זה הכרח שכלי, כי היה על זה מיליוני עדים. אי אפשר לזייף דבר כזה. להבדיל אלף אלפי הבדלות, זה גם לא מספיק אלף אלפי, כל הדתות האחרות מתחילות מאיזה אדם קריזמטי שבא מהג'ונגל, מהיער, מהמדבר, מה לא יודע מאיפה, אמר ראיתי ככה, אמרו לי ככה, ככה וככה, תסתכל ברמב"ם בתחילת הלכות עבודה זרה, דיבר אליי כוכב פלוני, והנה עכשיו אני עושה מזה ביזנס. ככה זה עובד. ועוד הוא משכנע כמה אחרים שישכנעו אחרים, ופתאום נהיה לך דעת. אבל מאיפה זה מתחיל? מכלום. לא מחזיק מים. תורת ישראל, תראה, הסנה, הגילוי האלוקי הנעלה ביותר, הראשון למשה רבנו בסנה, הוא לא אחד מעיקרי האמונה של היהדות. מתן תורה כן. זה יסוד. מה שאין כן האמונה, שורשה מבחינת כתר מלכות, שהוא בבחינת מקיף וסובב על המלכות, ומה שמאיר מזה בכל נפש אמונת האלוקות, הרי אמונה זו היא גם כן מקיף לבד, כעתרה של למעלה מהמוחין, ואינו נכנס בפנימיותם לפתוח המידות חולו. זה כתר, אמונה זה כתר. האמונה זה כתר, בדיוק. או בכלל סובב כל העלמין, או אפילו עצמו. הכל נכון. זאת אומרת, אין לו השפעה פנימית, אתה יכול להגיד אני מאמין. לכן אמרנו, גן ואפו מחתר, אתה רחמן הקריה. זה לא יבוא למעשה, זה לא ידבק בפנימיות. כי זה כתר. לכן, כשהיו משחקים כדורגל בשבת, היית רואה ביום שישי אנשים באים להניח תפילין, כדי שהקבוצה שלהם תנצח מחר בכדורגל. אתה צוחק, זה לא מצחיק, זה עצוב מאוד. אני שמח שהם מאמינים ובאים להניח תפילין, כי סוף סוף מצווה גוררת מצווה, יותר טוב מכלום, כן? זה גם עובד בסוף. זה גם עובד, הם באמת מנצחים, אתה אומר. אחרת לא יבואו להניח תפילין שבוע הבא. מישהו צריך לנצח, אתה יודע מה, שיהיה תיקו. בקיצור... למה זה נקרא כתר מלכות? כי יש מושג שנקרא שסוף מעשה עלה במחשבה תחילה. זה בסדר, אבל כאילו... אז זה לא רק כתר, זה כתר מלכות. כי המלכות היא גם נהיית כתר כאשר היא באה להשפיע למטה ממנה. היא גם נוגעת בכתר. וגם יש עניין כזה, טוב, זה כבר חשבון קצת יותר מסובך, שהקו הרי לא מגיע עד הקצה, עד העיגול הגדול. הרי העיגול הגדול, הקו יוצא מנקודה אחת, וככל שהוא יורד, הוא לא נוגע למטה בעיגול עוד פעם, כי אז יתבטל כל מושג המעלה ומטה. אבל מצד שני, הוא מתקרב אליו, ולכן לפעמים אנחנו רואים שדווקא למטה, בתחתית הקו, יש גילוי מהכתר יותר נעלה ממה שיש באמצע, או במדרגות העליונות. זה המשל שכתוב בחסידות, שעל האדמה חם מאוד, אבל כשאתה עולה למעלה, על הערים הגבוהים, כל שכן שאתה טס במטוס, פתאום נהיה קר. למה קר? אתה יותר קרוב לשמש, למה קר? יש מעלה באור חוזר, דווקא כשזה בא, מגיע הכי למטה, שם ניכרת החמימות. מה, החיכוך?
זה עוד עניין, זה עוד עניין, זה החשבון של, ששם יש גם בהלוך וגם בחזור ומחמם, לכן כשעושים חממות, אז הקרניים של השמש כאילו נעצרות בפנים והולכות הלוך וחזור כמה וכמה פעמים, בחוץ מינוס 20 ובתוך החממה פלוס 20, איך? זה לא בידוד, אין בידוד, זה שקוף, זה דק, ניילון, אבל ככה זה עובד. לענייננו, ומה שמאיר מזה בכל נפש אמונת האלוקות, הרי אמונה זו היא גם כן מקיף לבד כהתרה של למעלה מהמוחין, ואינו נכנס בפנימיותם לפתוח המידות חולו, ולכן אמר דע את אלוקי אביך, דע דווקא, יש פה עניין של הידיעה, דהיינו שכל מה שתוכל להגיע אלוקותו יתברך בבחינת דעת, תשתדל בזה ותעמיק מחשבתך, והיינו ידיעת המציאות, ושהוא חיי החיים כנעל, ואז מה יקרה לך? תהפך לאיש אחר, כי יפתחו מידותיך לאהבה. אתה זוכר אופר מה דיברנו קודם? תשלח אותו, אל תשלח אותו, תלמד איתו, ופתאום אתה רואה מול העיניים שלך, הוא נהפך לבן אדם אחר. יפתחו מידותיך, תהיה בן אדם אחר, תהפך לאיש אחר. יפתחו מידותיך לאהבה את השם וליראה אותו. למה? כי הדעת הוא המפתח. על ידי ההרגשה הזאת. אמנם, מה שאי אפשר להגיע בו בבחינת דעת, הניחה הוא על האמונה. עכשיו, מה אי אפשר להגיע בדעת? אז כבר למדנו מה שכתוב, כתוב נודע בשערים בעלה, אומר הזוהר בעלה דקוד שבריחו. מה זה נודע בשערים? לכל חד וחד לפום שיעורה דילה. ומביא את האדמו"ר הזקן בהקדמת המלקט בתניא. נודע בשערים בעלה, לכל אחד הקדוש ברוך הוא מתגלה איך שהוא יכול לקבל. אמנם מה שאי אפשר, לפחות אצלך במצבך הנוכחי, וזה ישתפר עם השנים בעזרת השם. דף ממוו למטה, שורה שמתחילה כי הדעת. אמנם מה שאי אפשר להגיע בו בבחינת דעת, הניחה הוא על האמונה להאמין באמונה שלמה. אחרי אשר ידעת מציאותו, כמו שהבנו ככה מאברבנאל, קודם ידעת את המציאות ועכשיו יש לך את העניין של האמונה. ידעת מציאותו והיותו חיי החיים, ואתה יודע את זה בהרגשה ממש, דומה לראיית העין. אם כן, מה שאי אפשר להשיג, יהיה בבחינת אמונה. ושורש זהו בחינת הערת הכתר שבמלכות, ששורשו מכתר עליון שלמעלה מהחוכמה, ונקרא סובב כל אלמין, שעניינו הוא בחינת גילוי האלוקות שלמעלה משכל והשגה, וכמו שהתבהר. עכשיו יש לנו זמן קצר, אנחנו נחושים לגמור את הפרק, אם יהיה צורך כמובן בשבוע הבא נחזור על זה, אבל פה עכשיו הוא הולך לסכם את הדיון ההלכתי לפחות בדעתם של מוני המצוות, ולמרבית הפלא הוא מציג פה פירוש שונה בדעת הבאג, ואנחנו נצטרך קצת יישוב הדעת כדי להבין מה קרה לו, ואני מקווה שתהיו איתי. צריך גם קפה, אתה יודע, פה זה יכול לעורר את ה... לא לי, אני בסדר, דרך ארוכה עוד, לא טוב לי קפה עכשיו, אבל לציבור פה, אתה יודע, שמתחילים להירדם, אלא אני משעמם. לפחות תהיה קפה שמעורר. שב, שב, יוסי, שב, רק רציתי לעורר אותך גם, שב, שב. מי שירצה קפה, שיעשה לו. הוא אומר פה, ואתה יתבהר... ראינו שהבאג אמר נגד הרמב״ם, ומה היה הטענה שלו? מי ציווה את המצווה הזאת? אם אתה עוד לא יודע שיש אלוקים, למה שתשמע שהוא אומר לך שהוא מצווה אותך? עכשיו הוא הולך לדבר על שיטה, על עניין אחר בבאג. עניין אחר בבאג, לגמרי עניין אחר. מה הוא יסביר? תשימו לב, מאוד מעניין. ואתה התבהר דעת מוני המצוות שנחלקו בזה, אם ימנה זה במניין המצוות עם לאו. על איזה עניין מדובר? האמונה. לא. שים לב, דעת. הוא בכלל לא דיבר איתנו מה אומר הבאג על הדעת. אבל כיוון שהלשון ברמב״ם היה לידע ולהאמין, משמע שיש בבאג עצמו גם הסבר ופרחה על עניין הדעת שאומר הרמב״ם. שימו לב מה הוא מביא. נגד הרמב״ם גם? ברור.
ואתה התבהר דעת מונה המצוות שנחלקו בזה עם ימנה זה הידיעה במניין המצוות עם לב, ודעת בהג שלפי שעיקר עניין זה די ידיעת האלוקות הוא מושג ונרגש כנל, זה בהג אחר, זה לא מה שדיברנו קודם. גם על זה הוא אומר, לא צריך... תכף, נראה מה הוא אומר. כיוון שידיעת האלוקות, אומר הבהג, הוא מושג ונרגש כנל, אם כן לא ייתכן ציווי על זה, כי הציווי אינו נופל אלא בדבר שיש בו בחירה. לעשות או לא, אין ציווי לנשום. למה אין ציווי לנשום? כי אי אפשר לא לנשום. היה איזה פסיכולוג אחד מפורסם, היה בא אליו מישהו ואומר לו שהוא רוצה להתאבד, אומר אין בעיה, תעצור את הנשימה. אי אפשר לחיות בלי לנשום, נכון? תעצור את הנשימה. בן אדם יכול לעצור את הנשימה עד שהוא נופל מת? לא. אתם יודעים למה? כי יש איזשהו שלב שהגוף מפקיע שליטה ממך והוא מתחיל לנשום אם תרצה או לא תרצה. ואז הוא היה מסביר לו, תדע לך שאתה באמת לא רוצה למות. והראיה שהתחלת לנשום. יש בזה עריכות, אני לא רוצה להעריך בדברים המצערים, אבל יש כזה מהלך. להוכיח לו שהוא באמת כן רוצה לחיות. וזה שהוא אומר שהוא לא רוצה, זה בגלל שלא טוב לו וזה, והוא לא יודע איך לנהל את החיים שלו, הוא רוצה לזעזע את העולם, אז הוא אומר כאלה ביטויים. עבדתי פעם, מספר לכם דבר מצחיק, עבדתי פעם בשירות בתי הסוהר. עוד לפני שהתגייסתי לשב"ס, באתי לעבוד בתור פעיל שעושה מבצועים. הרב של בית הסוהר היה חבדניק, היה צריך מישהו שיסתובב באגפים ויעשה מבצועים, יסתובב עם התפילין ויעשה מבצע תפילין, ועושה מודעה, ואני הגעתי לעבוד. פעם ראשונה שאני נכנס לבד לאגף בבית סוהר. עכשיו יש באסירים שנעולים בתאים שלהם, והסוהר כל פעם פותח לתא אחד שיסתובבו קצת במסדרון, שיחלצו את העצמות. ואני אומר, זה היה לפני, זה היה בתשעין ממוו, די מזמן, עוד הייתי נראה אברך ציג צעיר. ואני בא עם מעיל הרוב, עם כובע, חשבו עוד איזה מסכן, ניגש אליי אחד, והוא מתחיל ישר לספר לי איזה חיים קשים היו לו, ואיך הוא סבל כל החיים, ואיזה צרות יש לו, ואיך אין לו טעם בחיים, ואיך הוא רק רוצה למות. אני הבנתי, כיוון שאני, מה שקוראים, חוזר בתשובה, והייתי בקטעים האלה מקודם, אז אני יודע בדיוק לאן הוא התכוון לגלגל את השיחה, שאני ארצה לעזור לו, ואחר כך להביא לו דברים מבחוץ, ועוד כל מיני חומר למחשבה וכיוצא באלה. אבל כיוון שאני ידעתי לאן מתגלגלת השיחה, אז ברגע שהוא אמר לי שהוא רוצה למות, הכנסתי את היד לכיס, הוצאתי גרטל, ואמרתי לו, בבקשה, כך. ומיד השיחה שינתה כיוון. מיד השיחה שינתה כיוון. ככה זה עובד. טוב. אומר הבהג, עכשיו כשהוא בא לדבר על מצוות האמונה, אומר הבהג, תדעו לכם, יש כזה עניין שאי אפשר לצוות על משהו שקורה בדרך ממילא. אדם בר דעת שרואה עולם על מילואו, מתנהל ומתנהג והכל בסדר, מבין שיש אלוקים, ולכן לא צריך לצוות על דבר שרואים במילא, כמו שלא מצווים אותך לנשום. כי אתה נושם ברס בנען לא תנשום, אם תרצה ולא תרצה אתה נושם. אותו דבר אתה, אי אפשר לצוות על ידיעת אלוקות, כי העולם צועק אלוקות. זה מה שהוא אומר הבעיה. כן, תקרא את זה בפנים. שלפי, תסתכל בשורה הראשונה, שלפי... שלפי שעיקר עניין זה ידיעת האלוקות הוא מושג ונרגש כנל. ידיעת אלוקות מושג ונרגש, אם כן לא ייתכן ציווי על זה, כי הציווי אינו נופל אלא בדבר שיש בו בחירה, כמו שכתב הרמב״ם בפרק ב' מהשמונה פרקים. על מה בחירה? אם בדעות או במחשבה ודיבור, לחשוב או לא לחשוב, לדבר או לא לדבר, לעשות או לא לעשות. אבל דבר המורגש ונראה לעין, מה ייתכן ציווי על זה?
להרגישו, למנוע מהרגיש, אחר שמורגש, שאנו רואים, העולם חי וקיים מחיי החיים. לא, בדבר זה או בדבר אחר. יש לך מצוות לא תעשה במחשבות זרות, ולא תטורו אחרי לבבכם, ויש לך מצוות עשה להערך בדברי תורה. אז יש מצווה בזה, לחשוב או לא לחשוב. וצריך להזהיר אותך, תמיד מזהירים אותך לחשוב בדברי תורה, נכון? אבל כשאתה נכנס למקום לא נקי, אז מזהירים אותך לא לחשוב דברי תורה. אז פתאום אתה צריך לחשב חשבונותיך שמה, כי אסור לך לחשוב דברי תורה. את הסיבה שהוא אומר עכשיו על הדת, הוא היה צריך לענות לעצמו על האמונה, לפני כן קודם. שלא צריך לצוות על בני ישראל שראו את הקדוש ברוך הוא בזה. הוא לא הבין את העניין בכלל, נראה, כל העסק הזה. אנחנו, תשמע, היה איש גדול, אנחנו לא מזלזלים בו, בפרט שהרמב"ן אמר ויש לו פנים, הרמב"ן אהב את הטעם שלו למרות שהוא לא סובר כמוהו. זה שאתה לא סובר כמוהו, זה לא כמו מישהו, זה לא מה שאתה צריך לשלול את המציאות שלו. לא. הוא היה חכם גדול, הוא הבין אחרת. והלכנו לשיטה אחרת בהבנה, הכל בסדר, הכל תקין, לא קרה כלום. נכון, אבל לכאורה צריכה להיות התשובות על האמונה. אנחנו נדבר על זה, נחדד את העניין הזה עוד. אל תדאג, אנחנו פשוט כרגע קצת רוצים להירוז את הפרק הזה ולצאת לדרך. אז הוא אומר, אז יש, על מה אפשר ציווי? על מה שיש לי בחירה אם לעשות או לא לעשות. אבל ציווי על הדת שהקדוש, שיש הקדוש ברוך הוא, זה פשיטה. רואים, העולם חי. כמו שנדבר לי בפרק א', ולכן לא מנע מצווה זו במניין המצוות. אמנם הרמב״ם וסיעתו ורבנו יונה וסיעתו, פתאום הצטרף לנו פה רבנו יונה לחגיגה שבכלל הוא לא דיבר עליו קודם, שמנו זה במניין המצוות טעמם, כי הציווי הוא לא על עצם הידיעה שיש אלוקים, אלא על העמקת הדעת וההתבוננות בדבר זה הידוע. יש יסוד שיש אלוקים, כמה אתה הפנמת את זה שיש אלוקים, או פה יש את המצווה לדעת, להעמיק בזה ולהתבונן בזה. ויש גם את הלא תעשה, תכף הוא יגיד. הכל זה במצוות הידיעה. ואמרנו שהם כרוכות אחת עם השנייה, ספרה וסייפה ירדו כרוכים לעולם. הציווי הוא על העמקת הדעת וההתבוננות בדבר זה הידוע, שעל זה ייתכן ציווי, כי גם שהדבר ידוע, אף על פי כן אם לא יתבונן תמיד בזה ויסיח דעתו לדברים אחרים, לא יועיל כלום. ואפילו שיחשוב זאת במחשבה וירור לבד אינו כלום, אלא צריך להעמיק דעתו דווקא, ואז ייפתחו המידות. זה מה שדוד המלך אומר לשלמה, דע את אלוקי אביך, על ידי זה בעובדהו בלב שלם ובנפש חפיצה. ועל זה נאמר, וידעת היום, והשבותה אל לבביך. זה של מי זה? זה ככה הרבי מסביר עכשיו. אורז, אמרנו שהוא אורז פה את כל השיטות. הוא מסכם את כל העניינים. וגם הציווי הוא על האמנה, הנה הוא חוזר לאמונה, האמנה במה שאי אפשר להשיג בדעת כנל, וזה שכתב הרמב״ם בספר המצוות שהציווי הוא בהאמנת האלוקות, ובראש ספר המדע אמר לידע שיש שם מצוי ראשון, וכלל בזה שני דברים שהם ידיעת מציאותו הנודע בדעת וגם האמונה בו, והם לדעתו של הרמב״ם מצווה אחת, להשים דעתו על זה וגם להאמין. רבנו יונה שם איזה שתי מצוות, מצוות האמונה מפסוק אנוכי ומצוות הדעת מפסוק וידעת היום, ואמר בזו לשונו, מצטט את הרבנו יונה, ומעלה תתבונן בגדולתו יתברך, כמו שכתוב וידעת וגומר, נמסרו לנו במצוות עשה. וכן כתב בספר חרדים משמו, סיפרתי לכם על הספר חרדים, היה תלמיד של האריזל, בא בהתחלה בהסתיר את עצמו, בא בתור שמש, רבי אלעזקר אזכרי, בא למחבר ספר חרדים, אחר כך רשב"י חשף אותו כשהם היו במירון, ואריזל רוקד עם התלמידים, ופתאום מגיע איזה זקן ספרדי נשוא פנים, וקומה, ואריזל רואה אותו, אז הוא עוזב את הריקוד עם התלמידים, ואז הם הולכים ביחד לרבי אלעזר שיושב על איזה אבן בצד, כי לא מתאים למשמש שירקוד יחד עם תלמידי אריזל הקדושים, והם שלושתם ביחד רוקדים הרבה זמן, ואז הזקן הספרדי הזה הולך נעלם בין החוגגים, האריזל חוזר לתלמידים ורבי אלעזר חוזר לאבן שלו. למחרת שאלו התלמידים את האריזל, רבנו, מה ראיתם לרקוד עם השמש, כאילו מה? אז אומר לו, אם לרשב"י היה נאה לרקוד איתו, גם לי נאה לרקוד איתו.
ואז הוא חשף אותו, כאילו, כבר לא הסכימו שהוא יהיה שם משהו יותר. מי לא הסכימו? הריזל, כן. וזה שכתב החינוך, לידע ולהאמין שיש אלוקה. אמרנו שזה שני דברים שונים, אז הנה הוא מסדר לנו, הרבי מסדר פה את זה. רוצנו לומר, מה שאפשר לידע יידע דווקא, ומה שאי אפשר לידע יאמין כמו שהתבהר. ואי הוא, הספר החינוך, בשיטת הרמב״ם כאזיל. יש חקירות גדולות, מי זה היה בעל המחבר ספר חרדים, ספר החינוך, אנחנו יודעים שקראו לו רבי אליעזר הלוי, נכון? אני חושב. אבל הוא כתב את הספר בעילום שם. והמפרשים מסתדנים בזה לפי השיטות שהוא נוקט בהם, אז מנסים להבין מי היו רבותיו, ומנסים למקם אותו בסדר הדורות. אז הנה גם הרבי פה קצת רומז על העניין הזה. אי הוא בשיטת רמב״ם כאזיל. זאת אומרת שוודאי שהוא היה אחרי הרמב״ם. דקה חשיב להו במצווה אחת במניין תרי"ג. אז החינוך הולך כמו הרמב״ם, לידע ולהאמין במצווה אחת. רבנו יונה אומר שזה שתי מצוות, אבל בעצם הכל ההבנה של העניינים האלה פחות או יותר הסתדרה לנו בראש, שאנחנו מבינים שידיעה ואמונה זה אומנם שני דברים שעל פניו נראים הפוכים, אבל באמת הכל אחד, שזה חיבור עם הקדוש ברוך הוא דרך ממלא כל עלמין ודרך סובב כל עלמין, וזה שתי מצוות או שני פרטים בתוך מצווה אחת. זה לפי שיטת הרמב״ם והספר החינוך. טוב, יישר כוח גדול, בשורות טובות ומשמחות. יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעילום ועד.